תודה שהצטרפתם אלינו לפרק נוסף של סייבר בסטרס. שלום לך, גיא. שלום, ירון. מה נשמע? נשמע סיפור מוזר. זוג חברים שלי חזרו לפני שעה קלה מחופשה ברומא, וכשהם פתחו את דלת הבית, חשכו עיניהם. הם אכלו פיצות ברומא, וגנבים שתו להם את הסטריאו והטלוויזיות ברעננה. חבל. כן, אבל אלה החיים, וזה לא קשור לתוכנית שלנו, אז בוא נמשיך. למה לא קשור? תראה לי את הפייסבוק של הזוג. פייסבוק? מה זה קשור? תראה, עוד שעתיים על המטוס לרומא. חוץ מלתת את המפתח לגנב, הם עשו את הכל. אבל איך מהתמונה הזאת הם הגיעו לבית שלהם? זה סתם צירוף מקרים. אין צירופי מקרים. צריך להבין שפשיעת רשת זה מקצוע. הם מתמקצעים, קונים כלים ומאגרי מידע בדיוק להזדמנויות האלה. אז אני לא מבין, אנחנו צריכים עכשיו להתנתק מהפייסבוק? מה יישאר לנו? לא. פייסבוק זה אחלה וטוויטר זה יופי, רק צריך להבין את המגרש שבו אתה משחק. כל מה שאתה רושם, כל תמונה שאתה מעלה, אתה לא יודע לאן זה מגיע ומה יהיו ההשלכות. למשל, יפרצו לבית. אם יפרצו לבית, נגיד שיש ביטוח. אבל אם העלית תמונות מביכות שלך, ייתכן שמחר תחפש עבודה או תגיע לפגישה בצד השני, כבר עבר על הפרופיל שלך וקיבל עליך רושם מאוד לא חיובי. אין מה לומר, יש פה סיכון לפגיעה במוניטין שקשה מאוד לשקם. אז כל מה שצריך לעשות הוא לחשוב שני צעדים קדימה. האם התמונה הזאת מבדרת אבל תפגע בי בעתיד? האם הודעה פרטית יכולה להתגלגל הלאה לחשיפה ציבורית? האם אני פותח דלת במידע שכתבתי? גיא, אתה מכיר את בקשות החברות המוזרות שנוחתות עלינו? בדרך כלל אלה נשים או גברים בעלי מראה מצודד? מכיר. יש תחום שלם שנקרא הנדסה חברתית, והוא מדבר בדיוק על מקרים בהם מנצלים את האופי שלך נגדך. זה יכול להגיע דרך בקשת חברות מאנשים בעלי מראה אטרקטיבי, שליחה של הודעות עם הצעות עסקיות וכישורים שמכילים וירוסים. ואנחנו יודעים גם להזמנות למפגשים לא עלינו על ידי גורמי טרור. כן, לצערנו. אלה מקרים שכולנו שמענו עליהם בחדשות. העצה הכי טובה היא להיות בררנים. למה האיש או האישה האלו מציעים לי חברות? מה הקשר בינינו? יש לנו חברים משותפים? תבדקו את הדף שלהם בפייסבוק, נראה אמיתי? תריצו חיפוש על התמונה שלהם בגוגל. האם זו תמונה ממאגר תמונות? הרשת החברתית יכולה להיות כפר גלובלי מדהים, אבל היא גם עלולה להיות מערב פרוע. תודה שצפיתם בנו ותשמרו על עצמכם בכל הרשתות החברתיות.